דייגים. היום אני רוצה לדבר איתכם על דמוי מצוין ללברקים. זה דמוי שנקרא רפלה פרפל גוסט. זה דמוי נהדר, צבע לבן, דמוי ראש סגול. זה דמוי שכל שנה בתקופה הזאת ללברקים עובד מצוין. עכשיו אני בבת גלים, גם גלים מאוד חזקים, לזרוק דמויים כמובן יותר גדולים. יש לי כאן דמוי שהוא 42 גרם, ננסה אותו ונראה איך הולך. גם מאוד חזק, מאוד קשים, גם הרוח חזקה, וננסה אותו. אבל את הרפלה פרפל גוסט, ביום שהוא יותר חצי מטר עד מטר גלים, הוא יעבוד נפלא ללברקים. זה דמוי שתמיד מצליח לתפוס לברקים, והוא נהדר, פשוט מגנט ללברקים. תחפשו אותם אחרי קו שבירת הגלים, שם הלברק יתקוף בדרך כלל. אז זה נהדר ללברקים. ואני רוצה בנוסף להמליץ לכם על ערוץ מצוין של דייג, של ז'ז'ור, של ארז כהן. ארז כהן וידאו פישינג, נהדר. שם הוא יתאר לכם מגוון קשירות, הוא יסביר לכם מגוון קשירות, מגוון העבודה עם דמויים, גם בארץ, גם בעולם. אז תיכנסו לארז כהן וידאו פישינג ותהנו, מומלץ ביותר. ושיהיה בהצלחה לכולם, ותהנו. לתקופה הקרובה של מרץ, אפריל, מאי תהיה מצוינת. שלל כמעט כל מגוון סוגי הדגים שהטורפים, כי הטמפרטורה מתאימה. קצת מתחילה לטפס, וזה עכשיו תהיה חגיגה מבחינת הז'ז'ור בחודשים האלה, שהטמפרטורה היא פיקס כמעט לכל סוגי הטורפים. שיהיה בהצלחה לכולם, ונתראה בסרטונים הבאים.